מתעוררת השאלה אצל כולנו, האם כל המאורעות האחרונים הם כבר מהלכים של גאולה, ובעזרת השם שבקרוב ממש נזכה לקבל פני משיח צדקנו? אמנם אנחנו לא יכולים לדעת בוודאות. מדוע? כי כל הידיעות שיש לנו, תמיד צריכים לזכור, יש צד, משהו שמלווה אותנו, שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, לא מחשבותיי מחשבותיכם. אנחנו תמיד יכולים לטעות בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. כך זה ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, שתמיד אנחנו יכולים לטעות. אבל כנגד זה, אנחנו לא יכולים להתעלם שיש פה סימנים מאוד מאוד חזקים, מאוד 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 מובהקים, שכן אנחנו נמצאים בתוך מהלך של גאולה. זה שאנחנו נמצאים במהלך של גאולה זה ודאי, רק אנחנו לא יכולים לדעת כמה זמן זה יימשך, מה אנחנו עוד צריכים לעבור. אבל הסימנים זה סימנים מובהקים של מלחמת גוג ומגוג שמתרחשת ומתעוררת עכשיו בעולם. הרבה מאוד צדיקים גם אומרים שאנחנו בתוך המהלך הזה, ואנחנו שומעים גם הרבה צדיקים שאומרים משיח בן דוד נמצא איתנו, הוא חי איתנו, הוא בדור שלנו. ולכן לדעת בוודאות שאנחנו בתוך מהלך הגאולה האחרון, אנחנו לא יכולים לדעת, כי כמו שאמרנו, לא מחשבותיי מחשבותיכם. אבל מצד שני, בלי שום ספק, צריך להתעורר על הנקודה הזאת ולהתבונן. הגאולה בפתחנו, אנחנו בתוך המהלך הזה, וזה אדרבה, לחזק אותנו עוד יותר באמונה, עוד יותר בשמחה, עוד יותר באהבת השם ובאהבת ישראל. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.